אתמול הרגשתי כאבים בחזה, ובגילי המופלג, 43, זה לא מובן מאליו שאתה מרגיש כאבים בחזה, חשוב להיות קשוב לגוף שלך. האמת שיום לפני זה כבר הרגשתי כאבים בחזה, כאילו משהו ממש לוחץ לי פה חזק. כשהכאבים התגברו למחרת, התחלתי קצת לדאוג, ואפילו פניתי לקופת חולים, וביקשתי מאשתי שתקבע לי תור, וכמובן שהיא נלחצה ובצדק, וידעתי אפילו את הסובבים אותי במשרד שאני מרגיש לא טוב. ואז נזכרתי שבסקסס סנטר יש לנו דיירת בשם טל ניסני, שהיא מרפאת סינית ועובדת גם עם דיקור וגם עם עוד כמה שיטות, ואמרתי, תשמע, אם היא פה, למה שאני לא אעזר בה? אז פניתי לה, אמרתי, טל, יש לי כאבים בלב. כשנפגשתי עם טל, אז היא אומרת לי, בוא תראה לי בדיוק איפה כואב לך, ואז אני מראה לה, היא אומרת לי, אבל אלעד, הלב לא שם. היא אומרת לה, מה זאת אומרת? היא אומרת, הלב הוא קצת יותר גבוה, טיפה יותר ימינה, ומה שאתה מראה לי זה לא באמת הלב. אמרתי לה, אם ככה, אז בואי תבדקי בבקשה. והתחילה לראיין אותי ולתחקר אותי, וכעבור כמה דקות, סך הכל הגענו למסקנה המדהימה, שלפני שבוע חזרתי להתאמן בחדר כושר, ומאחר והעליתי עומסים, נתפסו לי שרירי הבטן העליונים הצידיים, אלה שהולכים הצידה. שכבתי על המיטה טיפולים שלה, ותוך 10 דקות היא לא רק זיהתה מה השריר התפוס, אלא אפילו שחררה אותו. אז אתם יכולים להירגע, אני לא לפני התקף לב. אבל המוסר הסקל מהדבר הזה, זה הרבה פעמים בעסק אנחנו בטוחים שיש איזה בעיה באזור מסוים, ומקצוען יבוא ויגיד שבכלל הבעיה היא במקום אחר. אתה בטוח שהבעיה היא בתזרים, הבעיה היא בתמחור. אתה בטוח שהבעיה היא במחירות, והבעיה היא באיכות השיווק. והבעיה היא בשיווק זה בלידים, או בתמחור, או בקמפיינים. זה פשוט כיף כל פעם לראות איך אתה עובד עם מקצוענים. אז קודם כל, מי שלא מכיר את טל ניסני, אני ממליץ בחום, קומה 3 בסקסס סנטר עושה טיפולים מדהימים, ותעשו לי טובה, במקום להיות הרופאים של עצמכם כמו שאני ניסיתי להיות, וללחיץ את כל העולם, וחס וחלילה לטפל בעצמכם בדבר הלא נכון, לכו לקבל עזרה ממקצוען, זה יחסוך לכם ולסובבים אתכם הרבה מאוד עוגמת נפש. טיפ ממקצוען.